sottofondo. Diciamo di
יש לך ברגע חודשיים. בעיתון מדרגים את השחקנים. עכשיו, מיקי זרק 25 פעמים לסל והוא קלע 20 קליעות. מוטי, לא היו לו הזדמנויות 25, היו לו רק 20. והוא קלע 19. צריכים לתת ציונים. מי הקלע הטוב יותר? מיקי? או מוטי? מוטי יותר. כן, אני מצטערת. בוא נביא עוד פעם. יש לי...
אקשן רוצים. אבל תשחקו, הנה, יש כדור. גמרת השאלה הראשונה. נכון. זה יכול להיות עוד שתיים. נכון, נכון, זו אפשרות אחת, ואפשרות השנייה שזה 6 על 1. נכון, אפשרות אחת זה 1 על 6.
באופן שעובדת כן. כדי שאני אוכל להתפנות לחזרות? אני רוצה לשאול לא יכולה שאני תשארת. אני יכולה? עד אחת בטוח. כן, השיעור השישי היה כדאי ש... עם מי את נמצאת? כיתה ו'2 וכיתה ג' וכיתה ד'. גברת ברוריה רופנר. אני מבקשת שזה לא יחזור. עדנה סלע מחמשת כיתה ו'2. גברת שיף, נציגת ועד ההורים. הערב נחלק לשני חלקים. החלק הראשון הוא טקסי. אורי ינהל את הטקס. אחרי זה נכריז על הפסקה של 20 דקות, ואחרי כן יהיה מוכן. במשך ה-20 דקות הילדים יקומו להתלבש. אני מבקשת להשאיר את המקומות שלהם פנויים, לפני שכשהם ישובו הם ישבו בחלק מן המופע במקומות שלהם. שיהיה ערב נעים לכולנו. ערב טוב, אורחים נכבדים, מורים, הורים ותלמידים. אנו חוגגים היום סיום מחזור כ"ה של בית הספר ארזים.
תפתח את הערב גברת נירה זקס בדברי ברכתה. בכל שנה זה קורה, אני מביטה בשורות הראשונות, ואני רוצה לשאול את הילדים, למה מיהרתם לגדול? למה הגבהתם קומה? חכו. אבל הזמן, יש לו מימד משל עצמו, והוא מכתיב, אין לנו שליטה על הזמן. השנים עוברות ביעף, וגם השנה הזאת הגיעה לסיומה, ואני רוצה לקרוא לכם את דברי ברכתי. ערב טוב בוגרים, מורים, הורים ואורחים. 6 שנים חלפו ביעף, תמו, וכמו פתאום נסתיימה לתקופה, בה השתדלנו להפוך אתכם מחלשים לחולשים. כיוונו אתכם אל המעיינות של עצמכם, אל המעיינות שאינם שופעים בחוזקה ואינם זורמים בעוצמה, המעיינות שכבודם פנימה. משם, מן המקור הסמוי מן העין, שאבתם את כוחכם, וכאשר נדמה שתם המבוע, המשיכו לנבוע עמוק בנקיק סלע רוחכם. בהסתר, בעין רואי, התגבר המעיין ששמו אדם. כי אין די לאדם להיות נזהר מעשות רע, בלתי אם יהין להשכיל להיטיב. גאה אני בכם, בני מחזור כ"ה, ביטאתם רוב עשייה ומחשבה, פארתם שמנו, נעמתם לנו. עם עוזבכם אברך שתמשיכו לתת כמו הפרחים שמפיצים ריח לכולם, בלי חשבונות, בלי תמורה, סתם משום שהם פרחים. מי ייתן ותמלאו עוז ועוצמה, כוחות יצירה ושמחת קיום מתחדשת. היו מקור נחת להוריכם ולנו, ומקור גאווה וביטחון לעצמכם. בשם המורות תברך גברת ברוריה בוכנר, מחנכת ו' ראשונה וו' שנייה. ערב טוב. מנהלת בית הספר, מחנכות, מורות, הורים ואחרונים חביבים, בוגרי מחזור כ"ה היקרים. קשה לדבר עליכם או לברך אתכם כציבור, שכן כל אחד מכם הוא עולם ומלואו. מוכר, ידוע ואהוב. אך פטור בלא כלום אי אפשר. הנכם מסיימים היום פרק חשוב בחייכם, עוזבים חממה אוהבת, מפנקת, מטפחת ושמה ארזים. בחממה זו רכשתם בינה, דעת והלכות דרך ארץ. כשאנו המורים המלווים אתכם במשך 6 שנים, עסקנו בנאמנות, בהדרכה, ניווט, ייעוץ ועזרה. ניסינו לשנות זוויות ראייה, השתדלנו להעניק לכם ממדים חדשים, לפתוח לכם צוהרים. חינכנו אתכם בהכרה שקו האופק הוא גמיש ותלוי רק במקומו של המביט. ראינו אתכם בשעות קשות ולחוצות, אך גם בשעות גדולות ויפות. ידענו יחד כולנו עליות וגם ירידות, ימים אפורים וימים של חוויות מרגשות. שעות חסד ושעות רוגז וצער. טיילנו, חלמנו חלומות, עלזנו וצחקנו. תלמידים יקרים, זכרו את בית ספרנו לטובה. היו גאים בהישגי העבר והשתדלו להגיע בעתיד לגבולות חדשים. צעדו קדימה בביטחון ועם הרבה שמחת חיים, כשמושגים כמו כבוד והערכה לזולת הם נר לרגליכם. מי ייתן תלווה אתכם בקביעות השאיפה להצטיין, כל אחד בשטחו ובדרכו. מי ייתן וכל אחד מכם ימצא את מקומו הראוי בחברה, אך העיקר חיו חיים מאושרים ומלאי עניין, לשמחת כל האוהבים אתכם. בשם ההורים תברך גברת שיף. אני מסיימת היום את הרזים בפעם השלישית, אני מקווה האחרונה.
כל יום הולדת של הילדים שלנו זה בעצם היום הולדת שלנו, וכל שלב שהם עוברים בחיים, ולמעשה השלב שלנו